שלום, קוראים לי אורי סיני, אני המנהל הטכני של מוזיאון המדע בירושלים. לצד הסרטון הזה תמצאו תמונות של מקלחות חמות וניידות שהכנו לחיילים שלנו בשטח. הכל מתפרק ומורכב בדקות ובקלות. חומרי הגלם והעבודה נתרמו על ידי המוזיאון. את הפרויקט יזמו וביצעו הצוות הטכני של מוזיאון המדע יחד עם קבוצת מתנדבים יקרים ממושב לוזית. וקבוצה של אנשים טובים מהמידברן.